היום אנחנו נדבר איתך על פוליטיקאים שמודאגים מהבצורת. נכון, ובצדק. אנחנו כבר אחרי 4 שנים שכונות, וגם התחזיות של השירות המטאורולוגי לטובת החורף הקרוב מצביעות על סיכויים של 64%. זו ההסתברות לחורף שכון. אז זה נכון שמערכת הגשם עכשיו ככה עושה לנו טוב והרגשה טובה, אבל היא קצרה לחלוטין. תכף נדבר עד מתי הגשם הזה יימשך. אנחנו עדיין תחת סכנה אמיתית וממשית של בצורת ושל חורף יבש, ולכן שר החקלאות אורי אריאל מארגן ביום חמישי הקרוב תפילה המונית לבוא הגשם בשילוב יחד עם רבנים ועם נציגים של איגוד החקלאות בכותל בשעה 3:30 ביום חמישי. הצטרפו להזמנה הזו לטובת הברכה והתפילה לגשם גם השרים, שקד ודרי, כן. וגלנט מזמינים את כולם לבוא ולהצטרף לתפילה הזו, אז נקווה באמת שהשמיים כן, ייפתחו. כן, ואולי באמת השמיים ייפתחו סוף סוף. בוא נשמע את השרים בכלל. שהצטרפו, הנה. אחינו בית ישראל, אחר כמה שנים של בצורת, אנחנו נתפלל לבורא עולם. שהוא משיב הרוח ומוריד הגשם. אחרי 4 שנות בצורת קשה, נראה שאנחנו עומדים בפני שנה נוספת. אנחנו באמת עושים מה שאפשר כדי להקל על החקלאים, אבל יש דברים שהם לא בידיים שלנו. אני קורא לכל הציבור בישראל להצטרף ליוזמה של השר אורי אריאל והרבנים הראשיים, ולבוא ביום חמישי הקרוב אל רחבת הכותל בתפילה להורדת הגשם.